שלום וברכה. הגמרא הידועה במסכת שבת בדף פ"ח מביאה מדרש שאומר רבי יהושע בן לוי שבשעה שעולה משה למרום לקבל את התורה מתנהל ויכוח כביכול בינו לבין מלאכי השרת למי מתאימה התורה, והמלאכים פונים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו: חמדה גנוזה שגנוזה בבית גנזיך 974 דורות לפני בריאת העולם, אתה מבקשה לתנה לבשר ודם? הקדוש ברוך הוא אומר למשה: תחזיר להם תשובה. הוא מתחיל לומר להם, מה כתוב בתורה הבא? אנוכי השם אלוקיך אשר הוציאך מארץ מצרים. מצרים ירדתם, לפרעה השתעבדתם, כבד אביך ואת אמך, כלום אבהם יש לכם, וכולי וכולי. מיד הודו לו, ואף מסרו לו מתנות, שנאמר עלית על מרום. הגמרא שם מסכת שבת דף פ"ח. הגמרא הזאת נחמדה, יפה, מדרש ידוע, אבל היא אומרת קצת דורשני. סליחה על הביטוי הלא יפה שנאמר עכשיו, אבל המלאכים יצאו כאילו קצת טיפשים. הלא, התורה שייכת לנו. מה כתוב בה? לא תרצח. סליחה, זה לא שייך אלינו. אז מה, איך אומרים? מה כסבר? מה אהבה אמינה? התשובה היא שמשה לא מוכיח למה התורה ניתנה לבני אדם. זה גם המלאכים ידעו. הם שאלו על ההיגיון. חמדה גנוזה, אתה מבקש להתנה לבשר ודם, מה ההיגיון? הם בוודאי יחללו אותה. להתנה לבשר ודם. האדם הוא בשר ודם. הוא משול כחרס הנשבר. אז איך התורה הנצחית מתאימה לבני אדם קטנים? כשמשה מביא להם פסוקים מהתורה, הוא לא רק מוכיח שהכתובת על התורה היא עבור בני אדם, אלא הוא גם מסביר. הוא אומר, בסוף, אחרי סדרה של משפטים, כלום ממצרים ייתם, כלום אבהם יש לכם, הוא אומר, מה כתיב בה? לא תרצח, לא תנף. קנאה יש ביניכם? יצר הרע יש ביניכם? מיד הודו לו. משה מסביר שתורה ניתנה לבני אדם, כי יש לנו יצר הרע. זה מוזר. אנחנו היינו בטוחים שתורה ניתנה לנו, כי יש לנו מה? יצר טוב. לא, התורה ניתנה לבני אדם שיש להם יצר רע, ובזכות התורה הם יכולים לקחת את יצר הרע ולרומם אותו, ובאמצעות התורה לקחת את מושג של כיבוד אביהם ולהפוך אותו להתמודדות שאדם לומד מנה לבטא את הצד הרוחני שבו. כלומר, המלאכים לא יכולים לחתור, אבל גם לא יכולים להתעלות. התורה ניתנה לבני אדם ולעם שעליו נאמר שכשהם עולים, עולים עד למעלה, כשהוא יורד, יורד עד עפר. התורה ניתנה לעם ולבני אדם שמסוגלים להתמודד. המלאכים לא נדרשים להתמודד. אנחנו בני אדם יכולים ליפול וצריכים להתמודד עם קשיים פיזיים של שעבוד של מלכויות, עם קשיים רוחניים של מסע ומתן יש ביניכם, לא תיסע. כל מיני היבטים כשהאדם מתמודד, חברתיים, פנימיים, משפחתיים, לאומיים, ובעיקר אישיותיים, פרטיים, איך את כל מעשיו ואת כל שיקוליו הוא מפעיל על פי תורה. ולכן המדרש אומר, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם, בשכר שקראוך אדם, לקחת מתנות. שימו לב, הם קראו לו בהתחלה בשר ודם, אבל אחרי זה מדרש אומר שקראו לו אדם. מה ההבדל בין אדם לבשר ודם? בשר ודם מייצר רק את הצד הפיזי, בשר ודם. זה לא מתאים לתורה, שהיא חמדה גנוזה. אבל אדם זה אלופו של עולם, ככה גמר אומר במסכת שבת. אלופו של עולם, הקדוש ברוך הוא, בתוך בשר ודם. הוא לוקח את האידיאלים ומוריד אותם למציאות. זה עיקר עניין של תורה. כשאנחנו הורגים בשבועות את מתן תורה, אנחנו באים ואומרים שהתורה עניינה לראות איך אפשר לקדש את השם בתחתיות הארץ. איך אמר הקוצקר, אנשי קודש תהיו לי, מלאכים יש לי מספיק, אני רוצה אנשי קודש. זה האיחוד של התורה שמגלה אותנו בשבועות, שאנחנו אנשי קודש. את כל מה שאנחנו עושים, הכלכלה והביטחון והדיפלומטיה והסוציולוגיה וה... משפחתיות והצרכים הפרטיים שלנו, כולם מונחים על פי תורה.
סוף המדרש, מה הוא אומר? שאף מלאך המוות מסר לו דבר את סוד הקטורת. קטורת בארמית, זה קטרה בארמית, זה חיבור, קשר. איך אפילו מתמודדים לא רק עם קנאה, עם יצר, אפילו מתמודדים עם המוות, שזה נראה הניצחון הכי גדול של הגוף, החומרי, באמצעות חיבור, קישור, רוחניות, הנצחה, דברים כאלה, מצליחים לנצח אפילו את המוות. אז המדרש הזה, הרי רבי יהושע בן לוי למיטב הבנתי, לא היה בזמן מתן תורה ושמע, תיעד את הוויכוח בין משה למלאכים. הוא בא לומר שכל הדיון פה הוא דיון על ערכה של תורה ועל הבנתה למה תורה נצחת לנו ולמה אנחנו אנשים הפשוטים, המתקשים ביומיום, צריכים את תורה ויכולים עם התורה להגיע למצב שאנחנו אפילו יותר גדולים מהמלאכים. בהתחלה משה מפחד, שמה ישרפו לי מבש בפיהם, ובאמת בסוף הוא מנצח את המלאכים, כי הבן אדם שמתעלה, ובדי העם שמתעלה, זוכל אותו אפילו יותר קרוב לקדוש ברוך הוא מהמלאכים. זה תפקידו של תורה, שהשם כל פעם מתחבר בנו, ויש לנו הזדמנות נפלאה לנצל את סגולת היום הזה, להתעלות בקודש באופן פרטי, באופן לאומי, ולקבל בעזרת השם את הערתה של תורה, עד שבעזרת השם התורה שניתנה בהר סיני תחזור למקורה לארץ ישראל, ומציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, ונאור אליו כל הגויים, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. ברוכים תהיו, חג שבועות מוצלח וקשה ושמח. להתראות.